תגיד, מה זה החניון הזה? אני יודע, חניון. אני עובד בבניין הזה שנים ולא הייתי כאן אף פעם. מוזר. תגיד, מה אתה עושה? המכונית הזאת שלך? לא. אז אתה גונב אותה? מנסה. למה? אני רוצה שתהיה שלי. אתה יודע שהמכונית הזאת היא רכוש של מישהו? כן, אני יודע. אחרי זה מתפלאים למה העולם שלנו בסבל. למה, מה אתה עושה בחיים? אני איש עסקים. אני גנב, תראה מה זה. ומה לגבי מוסר? מה? על מה אתה מדבר? מוסר? מוסר? אתה מופתע? תעשה לי טובה, אם אתה לא מתכוון להתחיל לדבר עברית, אתה מוזמן ללכת. איך? איך? איך מה? איך? איך באיזה מובן? הפיזי. הפיזי. מה זאת אומרת הפיזי? זאת אומרת פיזי. איך? מה זאת אומרת איך? אתה פשוט הולך, הולך, הולכים. אתה מרים את הרגל למעלה, כן? אתה שולח אותה קדימה, אתה מעביר משקל ואתה הולך באופן טבעי. רגע, רגע. נו, מה עכשיו? יותר מדי נתונים. לאט יותר, אני לא מבין. מה השתגעתי? זה אוטומטי. אצלי זה לא אוטומטי. תגיד, אתה השתגעת? אני רק רוצה להבין. מה יש להבין? אקדמאית? לא אקדמאית, מעשית. אין מה להתעמק בזה, עושים וזהו. אני לא יודע איך, אני לא יכול לעשות. מה יש פה להבין? אתה פשוט עושה, אתה עושה דברים כל הזמן באופן טבעי. אתה פשוט זז וזה קורה. אתה לא צריך לחשוב יותר מדי. קשה לשלוט בזה. במה? בתנועות גוף שלך? במחשבה. אתה צריך לדעת מה לעשות. אתה לא יודע מה לעשות? אולי שכחתי. שכחת? שכחתי. נו, מה עכשיו? אפשר ללמוד את זה מחדש? מנגנון לא פשוט, אני בעצמי ממש לא יודע איך. לא יודע? לא יודע, נראה לי שזה תלוי איך שהמוח שלך עובד. אז אי אפשר ללמוד את זה? אפשר, אבל זה יכול לקחת ימים. ימים? ימים, שבועות, ואני לא כזה ורבני. טוב, אז בוא ננסה. מסובך לי להסביר. מסובך לי לעשות. על מה אתה מדבר? זה עניין בסיסי. כל האדם שפוי אמור לדעת לעשות את זה. שפוי. עכשיו אתה צריך להתחיל ללמוד הכל מההתחלה. עכשיו
רק באירועים. זה לא אירוע. חיסול כללי? חסרת סוגרת אתר אחרון. אחרון? אחרון, מאיפה זה בא? מהאמא שלי. מהחיים? לא. פשוט נמאס. אחריך אני רב אותו בפרנסה. לאן תלכי? לא יודעת, למה שאני אגיע? נו, אז שיהיה בהצלחה. תודה. את יודעת מה? נראה לי שגם אני אחזה. ואני האחרונה? שלי? כן. אני חושב שכן. חושב. בטוח, כן. לא בטוח מדי. אני בטוח. זמן להתעורר. אפשר להגיד סתם, מה זה עוזר? יש לך הזדמנויות? התחלות? הזדמנויות למה? אתה עוד לא יודע, לא ניסית. שמעת. לשמוע זה לא כמו לנסות. לנסות יש תוצאות. לשמוע זה ניטרלי. זה מה שאתה רוצה? להיות ניטרלי? מה, אנחנו האמא קנרי? בקנרים אפשר להמשיך לישון. מי שמריר מדבר קנרית, לא מבינים. הישנים בקנרים מבינים קנרית. בכל זאת, אין לי למה לקום. תקום. לא יודע. תקום כדי לחפש סיבה לקום. זה נשמע כאילו יש מלכוד. נו, הבנת למה התכוונת? הבנתי שדיברת שטויות. התכוונתי שתקום לעשות משהו שונה. שנים קמתי. שום דבר לא יצא מזה. הולך בדרך הצפויה, אין מה לעשות נגד. אז למה לקום? טוב, זה כבר ממש מרגיז. מה? אתה מיואש. זה אבוד. אל תשמע מאוכזב. אין ממש דרך אחרת. ככה העולם עובד. ככה אתה עובד. עזוב, תנוח. התרגלתי כבר יותר מדי. אין טעם. בוא, אני אעזור לך. באמת, זה לא כזה קשה כמו שזה נשמע. פשוט תקום, בוא. אתה יודע מה? אני אחשוב על זה? דבר איתי מחר. לא מחר, עכשיו. קום. עכשיו, הגיע הזמן, תתעורר!